התקשרות ובשמחה אמיתית, והאמת שלא תכננתי שהממשלה תלך ותפחד, באמת תכננתי רק ללכת ולעשות מה שאני מאמינה בו ובדרך שלי ובדרך שבחר עבורם גם בורא עולם. ובאמת אני יכולה לומר שאיפה שהאנשים של חב"ד נמצאים, אז שם כולנו גם, גם אם הם רחוקים בפזורה ובאמת בכל התפיצות, ומחזקים את יהדות העולם משם, וגם אם הם נמצאים פה בארץ ובאמת מחזקים אותם. גם תמיד יש לנו מקום מתחת לשכינה, מתחת לבורא עולם. גם אני עמדתי בפתח כמו כולם, אני מבקש סליחה ממלך העולם, כי צריך לומר את האמת. לפעמים אנחנו גם טועים, ולפעמים צריך לדעת לבוא ולבקש סליחה. וזה שלב מאוד מאוד חשוב שהאדם צריך לעבור אותו הרבה פעמים להבין. ובאמת בדיוק שבוע שעבר כשהודעתי את אותה הודעה שהודעתי, זה באמת היה היום הולדת של הרבי, השבוע של היום הולדת של ה-120. ותדעו לכם שאין עוד מלבדו ולא כל הארץ כבדו, אז הגימטריה של זה זה 684, ו-684 זה גם הגימטריה של עידית סילמן. ממש מקריות, אנחנו מאמינים שאין שום דבר מקרי בעולם. נמצא מחליף לסלומו קארי. כן, אין עוד מלבדו מלוא כל הארץ כבודו, זה בגימטריה עידית סילמן. שים לב, יש שם גם קטע שהיא מתנצלת, היא מבקשת סליחה, היא אומרת, כולנו טועים, ובאמת לכל אחד מגיע השלב הזה שצריך לעמוד על הטעות ולדעת לבקש סליחה. מה את אומרת על הטעות הזה? תראה, אני מברכת, כמו שאמרתי מלכתחילה, בכל ראיון ששואלים אותי, אני מברכת על המעשה הזה שלה, זה מעשה אמיץ, בואו נודה. זה אחת שקיבלה. את חטפת ממנה הרבה, מעידית סילמן. כן, אבל בואי, אני באמת משאירה את אני כמיכל בצד, ואני מסתכלת על גוף העניין, ואני חושבת שהיא באמת עשתה טעויות רבות ביותר מעצם הצבעה למען הממשלה הזו, וחלה בכל מיני מהלכים כאלה ואחרים וחוקים שהצביעה נגד וכו', אבל עדיין היא, כמו שהיא אמרה פה בסרטון, אני מבקשת סליחה, טעיתי, ועושה את הצעד הזה. היא כמובן לא תהיה יושבת ראש הקואליציה, היא כבר לא. היא גם לא תהיה יושבת ראש ועדה. היא בהחלט ויתרה על מאמני השלטון, ובאה לאופוזיציה, ואני חושבת שזה מאוד יפה, ואני ממש מכבדת אותה על המהלך הזה, מהלך טוב. ואני מניחה ומקווה, ואנחנו גם הולכים לשם שיבואו עוד אחריה.